אחיי ואחיותיי היקרים, זיכני השם יתברך לפני 5 שנים לפתוח כולל חצות לילה ברמת בית שמש. רבים שואלים אותי, מה העניין של חצות לילה? למה לשנות לילה ליום? למה לעשות דברים כאלה? מה העניין בכמעט חצות לילה? אז במספר מילים מועטות אני רוצה לתמצת את העניין במעלת כמעט חצות לילה. והנה מובא בשולחן ערוך, המשכים להתחנן לפני בורו, יקבל לשעות שמשתנות המשמרות, שהתפילה שיתפלל באותם השעות על החורבן והגלות רצויה מאוד, וראוי לכל ירא שמיים שימצר ודואג לחורבן בית המקדש. והנה הפסקי תשובות מביא, ובא בפסוק באיכה, קום עירוני בלילה לראש השמורות. הקדוש ברוך הוא בעת ההיא שואג כארי, ואומר, אוי לי שהחרבתי את ביתי, ושרפתי את היכלי, והגעתי את בניי לבין אומות העולם. ועל פי הזוהר הקדוש, חצות לילה הוא העת הרצון היותר גדול, והארי הקדוש גילה לנו ברוח קודשו, שהוא הזמן המובחר שיש לקונן ולהתחנן על הגלות, ונתגלה לו מאליהו הנביא זכור לטוב סדר התיקונים שיש לומר בזמן חצות. ועל פי דעת רבנו הארי הקדוש והמקובלים, מי שעושה כן הוא אהוב למעלה ונחמד למטה, והקדוש ברוך הוא ימלא כל משאלות ליבו לטובה. הוא ממתיק את הדינים, והוא תיקון לפגם הברית וסגולה לפרנסה ולבריאות, חוכמה ועוז ואריכות ימים ושנים, ועוד הרבה מעלות טובות לאין שיעור. עוד אומר רבי נחמן מברסלב ולכותב מוהר"ן, יש 24 שעות ביממה, וכנגדם יש 24 בתי דינים. כנגד כל שעה ביום יש בית דין שאחראי לדון באותה שעה, והוא דן את העולם. אנשים עוברים ייסורים, עוברים קשיים. כשיש לבן אדם צער, כשיש לבן אדם קושי, תדע שדנו אותך באחד מ-24 בתי דינים. כאשר אדם נמצא בשעת צער וייסורים, הוא מוכן לשלם כל אשר יש לו לצאת מהצער. אנשים הולכים לצדיקים, נותנים פדיונות. רבי נחמן מברסלב אמר, כדי לתת פדיון לצדיק, כדי שהצדיק יוכל לפעול את הפדיון נפש, אותו צדיק צריך להיות בקיא בכל ה-24 בתי דינים שיש. והוא צריך לדעת איזה בית דין דן את האדם, ושיהיה לו את הכוח להיכנס לאותו בית דין ולהמתיק ממנו את הדין. משל למה הדבר דומה? לאדם שיש לו משפט, הוא שוכר עורך דין טוב שילך לסנגר עליו. אך אם העורך דין לא יודע את מקום המשפט, או הולך לבית משפט אחר, לא מועיל כמה אותו עורך דין הוא מפולפל וחכם גדול. הוא צריך לדעת בדיוק את אותו משפט, איפה דנים את האדם. ולמצוא כזה צדיק שיהיה בקיא בכל 24 בתי דינים, וללכת שימתיק לך בדיוק את הדין באותו צרה, באותו בית דין שדן את האדם, מי יודע? אבל יש עצה לזה. כאשר אדם זוכה לקום חצות לילה מסוגל כמו פדיון, שאדם קם חצות לילה, הוא ממתיק מעליו את כל הדינים מכל ה-24 בתי דינים שדנים אותו, ממתיקים עליו את הדין וגוזרים עליו גזירות טובות. ועוד משפט אחד, רבי נתן אומר שהגאולה הראשונה החלה בזמן חצות לילה, והגאולה האחרונה תהיה בזכות מי שעוסק בתורה זמן חצות לילה. רבותיי היקרים, כמה קושי, כמה מסירות נפש צריך לקום לילה. אנחנו מכירים מה זה לקום חצות לילה, רוב העולם מכירים מלעשות משמרות פעם בשנה, פעמיים בשנה, ליל שבועות, ליל הושענא רבה. איזה קושי, כל רגע הולכים שוטפים פנים, מכינים קפה, איזה קושי. רבותיי היקרים, המברכים היקרים שלי, קמים לילה כל השנה כולה, גם בזמן בין הזמנים, שרוב הכוללים והישיבות יוצאים לחופשת בין הזמנים,
הם עוסקים בתורה לילה לילה, אין אצלנו בכולל בין הזמנים. גם בחול המועד אברכים קמים, לילה לילה קמים חצות לילה במסירות נפש. ומתפללים על עם ישראל, וממתיקים מעליי ומעליכם, מעל כל עם ישראל את הדינים. הם באים במסירות, זה קשה, זה לילה לילה. כמה מסירות נפש זה. רבותיי היקרים, הכולל נמצא בקשיים גדולים מאוד. בידכם לעזור ולצמוח, להמשיך את המפעל הזה. אני קורא לכם מעומק הלב, אחיי היקרים, בואו לעזרת השם בגיבורים. בואו לקחת חלק במפעל הקדוש הזה. בואו נלך ונמשיך את זה. במקום שיהיה רק מניין, שיהיה 2 מניינים, ושיהיה 4 מניינים ו5 מניינים. כל אחד שעוד יהודי קם חצות לילה, עוד אברך שקם, הוא מונע עוד פיגועים מעם ישראל, הוא מונע עוד צרות. אחיי, אחיותיי היקרים, בואו נא לעזור לעזרת השם בגיבורים. קחו פה כוח במפעל הקדוש הזה, ויהי השם עמכם, ויתמלא כל משאלות לבכם לטובה ולברכה. אני מודה לכם מאוד, ברכה והצלחה בכל מעשה ידיכם.